רוסיה. ואני אנסה להציג את הדברים, קורת הראות של איראן עצמה, כפי שאני מבין אותה. ואני רוצה לפתוח בהערה היסטורית. במשך דורות רבים, איראן תפסה את רוסיה ולאחריה את ברית המועצות כאיום האסטרטגי החשוב ביותר והמשמעותי ביותר. הסיבה לכך היא פשוטה. כי כאשר האיראנים מסתכלים, מרימים את העיניים, מסתכלים צפונה, מעבר לגבול שלהם, הם רואים אולם את הענק הרוסי. ענק שכמו כל אימפריה, או כמו רוב האימפריות, יש לו שאיפות התפשטות, ובמקרה זה בעיקר מנקודת הראות האיראנית, כוונות התפשטות דרומה, מעבר לגבול לכיוונה של איראן. וזה לא נובע רק מפרנויה איראנית. צריך לומר שיש לה גם בסיס עובדתי. כי איראן איבדה שטחים לרוסיה, לטובת רוסיה, יותר מאשר לכל מדינה מודרנית אחרת. ושלוש דוגמאות לכך. בתחילת המאה ה-19, איראן איבדה שטחים לטובת כיבוש רוסי בצפונה של איראן. אלה לא חזרו מעולם לאיראן, ואיראן נאלצה להסכים במסגרת חוזה עם רוסיה לכך שהם יישארו בידי רוסיה. וכיום יושבים על השטחים הללו חלקים מאזרבייג'אן, מגיאורגיה, מארמניה. דוגמה שנייה, במאה הקודמת, במאה ה-20, רוסיה פלשה, או ברית המועצות, יותר נכון, פעם רוסיה, פעם ברית המועצות, פלשו לאיראן פעמיים, פעם אחת ב-1911, פעם שנייה ב-1941, ונשארו באותו שטח בצפון איראן במשך כמה שנים טובות, עד שבסוף יצאו משם. והפעם השלישית היא נוגעת לאיראן, למרות שהיא לא ישירה, זה ההתערבות הצבאית הרוסית הסובייטית באפגניסטן ב-1979, שאומנם לא נגעה לאיראן עצמה במישרין, אבל זו איראן, אפגניסטן היא שכנתה ממערב של, סליחה, ממזרח של, של איראן, והאיראנים ראו בכך השלכה ישירה לגבי עצמם, לגבי ביטחונם. כי זו הייתה המחשה ביניהם לכך שברית המועצות לא נטשה את שאיפות ההתפשטות שלה. וצריך לומר שמתחילת המאה הקודמת, מתחילת המאה ה-20, על החשש הקבוע הזה מהתפשטות, נוספו שני שיקולים נוספים. אחד זה הנפט, שהפך במהירות בתחילת המאה הקודמת למרכיב מרכזי בכלכלה העולמית ובכלכלתה של איראן. אבל לנפט יש גם צדים שליליים, צרות של עשירים, אם אתם רוצים. כי איראן, כמו מדינות אחרות שיש להם הרבה נפט, חששה מכך שגומים זרים, במקרה זה בעיקר ברית המועצות, ינסו להשתלט על מקורות הנפט הללו. והגורם הנוסף הוא החשש האיראני שרוסיה, ברית המועצות, נסה גם להגיע לאוקיינוס ההודי, למים החמים, כמו שאתה תמיד שאיפה, בין האיראנים לפחות, שאיפה של האימפריות הרוסיות. כך שהתוצאה של כל הגומים הללו ביחד, היה חשש קבוע בתפיסה האיראנית מפני ברית המועצות. ובתקופה הסובייטית היה גם חשש נוסף שהצטרף לחששות הקודמים האלה. זה החשש הקומוניסטי. כאשר בברית המועצות שלט הקומוניזם, היה חשש קבוע אצל האיראנים שברית המועצות תנסה לחתור תחת המשטר האיראני, להפיל אותו, לנסות להמריד מיעוטים באיראן באמצעות הקומוניזם, ולהשתמש במפלגה הקומוניסטית האיראנית העתודה למטרות חתרנות בשטחה של איראן. התוצאה הייתה מרכיב קבוע בתפיסת הביטחון האיראנית, בתפיסת האיום האיראנית, החשש הסובייטי. אני לפני, ב-1978, בשנה האחרונה לשלטון השאח, הייתי שותף לפגישה עם משלחת רשמית איראנית שבאה לכאן לישראל, עד זה עוד היה קורה. ואנחנו הסברנו להם את בעיות הביטחון של ישראל, הם הסבירו לנו בעיות הביטחון של איראן, כפי שהם ראו אותם. ואז כמובן לא דיברו על ארצות הברית שהיום היו מספר אחד ביני איראן. ארצות הברית הייתה בעלת הברית הגדולה של איראן באותה תקופה. דיברו מעט מאוד על עיראק, למרות ששנתיים לאחר מכן עיראק גררה את איראן למלחמה קשה מאוד בת 8 שנים. 80-90% מהזמן הם דיברו על האיום הסובייטי כלפי איראן. והם הראו לנו על מפות עם חיצים אדומים, איך לפי דעתם הצבא האדום, הצבא הסובייטי, יפלוש לאיראן מצפון מהגבול הסובייטי ויגיע עד למפרץ הפרסי. זו הייתה התפיסה האיראנית. וביסוד תפיסת האיום הזאת עמדה גם תפיסת הביטחון האיראנית. המשימה מספר אחת של הצבא האיראני באותם שנים, במאה הקודמת, הייתה להגן על הגבול האיראני-סובייטי, מפני פלישה סובייטית. וההתעצמות הצבאית המרשימה שאיראן ניהלה בעיקר בשנות ה-70, לפני נפילת משטר השח, הושפעה מתוך השיקול הזה. וכמור גם הושפעה הרצון
והשאיפה לקיים ברית אסטרטגית עם ארצות הברית. כדי לחזק את איראן מבחינה אזורית, ולחזק את כוחה הצבאי מול הגורם, שוודאי יש לו עדיפות כוללת על איראן, זה הגורם הסובייטי. זו הערה היסטורית. אבל בתחילת שנות ה-90 של המאה הקודמת, לפני כ-20 שנה, חל כאן שינוי דרמטי בסביבה האסטרטגית של איראן. וקראו כאן שלושה שינויים חשובים. השינוי אחד זה ארצות הברית, שהפכה מבעלת ברית גדולה, אסטרטגית, לאויב מספר אחת של איראן, עד היום הזה. השני זו עיראק, שכבר אמרתי, גררה את עיראק למלחמה, את איראן למלחמה קשה מאוד, אבל כמה שנים לאחר אותה מלחמה, ב-1991, איבדה הרבה מכוחה הצבאי בעקבות מלחמת המפרץ הראשונה. והשינוי השלישי הוא נוגע לעניין שלנו. אין יותר ברית המועצות. במקומה קמה רוסיה, הפדרציה הרוסית, נעלם האיום הקומוניסטי, שאמרתי כבר היה חשש קבוע בתקופת משטר השח. הגבול עם רוסיה התרחק, תסתכלו על המפה. אין יותר גבול משותף בין איראן לבין רוסיה, כפי שהיה תמיד. במקומו יש שלוש מדינות שחוצצות, שפרשו מברית המועצות, שחוצצות בין איראן לבין רוסיה. רוסיה גם הורידה פרופיל במזרח התיכון, והסך הכל, התחושה של האיום הסובייטי, קו נטוי רוסי, בין האיראנים, הלכה והצטמצמה. ומכאן, אחת ההתפתחויות החשובות שחלו במדיניות החוץ ומדיניות הביטחון של איראן, ההתקרבות לרוסיה. זה לא קרה מיד, זה לא קרה בעשור ראשון למהפכה האיראנית. עדיין היו משקעי העבר, ועדיין היו שרידי החשש הסובייטי, החשש האיראני מפני ברית המועצות, קו נטוי רוסיה. וכמה זמן קצר לאחר המהפכה באיראן, ברית המועצות פלשה לאפגניסטן, כבר אמרתי, והיה גם פער גדול בין היסודות הדתיים, אידיאולוגיים, פונדמנטליסטיים של המשטר האיראני, לבין היסודות החילוניים, האנטי-דתיים לפעמים, שמובנים במשטר הקומוניסטי. וגם בתקופת מלחמת עיראק-איראן, ברית המועצות תמכה בעיראק, לא באיראן. כך שעם כל הסיבות הללו, כל השינוי הזה הוא היה הדרגתי ואיטי. אבל במחצית השנייה של המאה, של השנות ה-80, בעיקר לאחר סיום מלחמת עיראק-איראן ב-1988, חל השינוי הגדול. ואיראן חיפשה את הדרך להתקרב לרוסיה. והשיקולים האיראנים היו שלושה או ארבעה. אחד נשק, השני גרעין, השלישי גיבוי מול האיום האמריקאי שגבר והלך, והרביעי גם אינטרסים משותפים אחרים, למשל באזורי אסיה המרכזית והקפקז. אני רוצה לומר כמה הערה אחת או שתיים לגבי נושא הנשק וההתעצמות הצבאית, ואחר כך לגבי נושא הגרעין. לגבי נושא הנשק. בתקופת מלחמת עיראק-איראן, בשנות ה-80, איראן איבדה במלחמה חלק גדול מהנשק שלה, מהנשק האיכותי שהיא קיבלה מארצות הברית וצד מבריטניה לפני כן, בשנות ה-70, ולא היה לו תחליף. כי המערב, ארצות הברית ומערב אירופה, הטילו אמברגו מלא על איראן, מהמהפכה וודאי מאז המלחמה בין עיראק לבין איראן. והתוצאה הייתה של איראן לא היו מקורות להחליף את הנשק האיכותי שאיבדה באותה מלחמה, והיה נשק איכותי מאוד. היה לה תחליפים חלקיים. סין סיפקה לנשק, הייתה ספקית הנשק החשובה של איראן בשנות ה-80, צפון קוריאה, כמה שיכלה, כל מיני סוחרי נשק שסיפקו לאיראן נשק בתקופת המלחמה, גם באותה הזדמנות גם רימו אותה, אבל לא היה לה ספק קבוע של נשק איכותי. והם חיפשו ספק כזה, כי עדיין התעשייה הצבאית האיראנית שהלכה והתפתחה לאחר מכן, לא הייתה מסוגלת לספק את הנשק הזה. ברוסיה הייתה תשובה. ולכן, עם סיום מלחמת עיראק-איראן, איראן חיפשה את הדרך למוסקבה כדי לתת מענה להשגת אמל"ח עיקרי איכותי, כדי לבנות מחדש את צבא. ואכן, ב-1989, כשנה לאחר סיום המלחמה, הגיע לרוסיה מי שאז נשיא איראן, רפסנג'ני, היום אחד ממנהיגי האופוזיציה האיראנית, ובעקבות ביקורו נחתמו בזו אחר זו ארבע עסקאות נשק גדולות, שכללו את מיטב הנשק דאז. מטוסים איכותיים, טנקים, ארטילריה, מערכות הגנה אווירית, שלוש צוללות, לראשונה במפרץ הפרסי, וכיוצא בזה. כך שפה בהחלט נסללה הדרך לפני שינוי דרמטי במערכת היחסים הצבאיים בין איראן לבין רוסיה. אבל זה לא נמשך הרבה זמן, כי לאחר העסקאות הללו, שרובן מומש בשנות ה-90, עד המחצית השנייה של שנות ה-90, העסקאות והמשלוחים של הנשק הלכו והידלדלו, ולא היו יותר עסקאות גדולות אחרי אותן עסקאות של תחילת שנות ה-90. היו לכך שתי סיבות. סיבה אחת, כסף.
רוסיה לא נקטה את אותה מדיניות של ברית המועצות בהספקת נשק למזרח התיכון, שחלק ממנו ניתן באשראי לתקופה ארוכה שהפך בסוף למענק, וחלק ניתן במענק מכתחילה. הרוסים בעצם אמרו לאיראנים, אתם רוצים נשק, יש על מה לדבר, אבל שימו כסף על השולחן, יש לנו הרבה כסף, לכם נפט. זו סיבה אחת. סיבה שנייה היא הסיבה האמריקאית, משום שברית המועצות הייתה נתונה על ניסיונות ללחוץ, ניסיון לחצי מהצד האמריקאי, לצמצם ולמעט ככל הניתן בעסקאות הנשק הללו. וכאשר האמריקאים יתרו עסקאות נשק חדשות, שהיו בהם מרכיבים שהטרידו אותם ברמה האסטרטגית, רצו לרוסים, ניסו להתמקח איתם, להשפיע עליהם, לשכנע אותם, ללחוץ עליהם, כדי לצמצם את העסקאות הללו. התוצאה הייתה שמהמחצית השנייה של שנות ה-90, זרם הנשק מרוסיה לאיראן, עדיין רוסיה נשארה ספקית מספר אחת של נשק, אבל הוא הלך והתדלדל והתמעט. צריך לומר שגם במסגרת הזו של הקשר בין רוסיה לבין ארצות הברית, לגבי עסקאות נשק לאיראן, היה גם הסכם בשני הצדים, שנחתם ב-1995, מה שנקרא הסכם אל גור צ'רנובילדין, שנחתם בין סגן נשיא ארצות הברית לראש ממשלת רוסיה, שבמסגרתו רוסיה הסכימה או התחייבה לסיים את כל הספקת הנשק על פי החוזים הקיימים עד 1999, ולאחר מכן לא לחתום עסקאות נשק חדשות עם איראן. זה החזיק כמה שנים מעמד ההסכם הזה, והוא אחראי גם לצמצום הספקת הנשק מרוסיה, אבל בשנת 2000 רוסיה ביטלה את ההסכם הזה והייתה מוכנה, והודיעה על כך שהיא מוכנה, להמשיך לספק נשק איכותי לאיראן. ואכן בסוף שנות ה-90, תחילת העשור הקודם, התנהלו מגעים אינטנסיביים בין שני הצדדים, בין איראן לבין רוסיה, על עסקת נשק גדולה. המספרים דיברו על 5 מיליארד, היקף העסקה של 5 מיליארד, 7 מיליארד, היו גם מספרים שדיברו על 10 מיליארד, היקף עסקה עצומה. אבל צריך לומר, כמו שאומרים בעברית, הר הוליד עכבר. כלומר, מהדיבורים על עסקה גדולה יצא מעט. כי מכל הדיבורים הללו, שהיו באמת מיטב הנשק, נכללו בהם, בתחום המטוסים, הטנקים, הארטילריה, כל מה שאתם רוצים כמעט, יצאו בעצם עסקאות הרבה יותר מצומצמות, בתחום המסוקים, בתחום ההגנה האווירית, ולא כל ההגנה האווירית שהאיראנים רצו. ואותם שתי סיבות שהזכרתי קודם, ההשפעה האמריקאית על רוסיה, הרצון של הרוסים להגיע להבנה עם ארצות הברית בעניין הזה, או הנכונות לפחות, ושאלת הכסף, בסופו של דבר, עד היום הזה, אספקת הנשק מרוסיה לאיראן הלכה והצמצמה. ולא הייתה מה שהייתה לפני כ-20 שנה. הדוגמה המוכרת אולי לחלק מכם היא ההגנה, מערכת הגנה אווירית מתוחכמת, שנקראת S-300, שאיראן מאוד עשתה אותה. ניהלה עליה משא ומתן עם רוסיה במשך שנים רבות, יותר מ-10 שנים. ואחרי משנת 2007 נחתמה עסקה לגבי אספקת המערכת הזאת, ה-S-300. והאיראנים מאוד רצו אותה בין השאר כדי להגן על אתרים הגרעיניים שלהם, אבל בסופו של דבר רוסיה לא סיפקה אותה והעסקה בעצם כבר לא קיימת יותר. זו בעצם הייתה מהות היחסים בין איראן לבין רוסיה בתחום הנשק. אני מבקש לומר הערה אחת או שתיים לגבי נושא הגרעין, נושא מרכזי ביחסים, גם לגבי איראן כמובן, גם לגבי היחסים בין רוסיה לבין איראן. צריך לומר שרוסיה היה לה תפקיד מרכזי וחלק מרכזי בפיתוח תוכנית הגרעין של איראן. מאז 1995 רוסיה בנתה באיראן את כור הכוח המוכר והידוע, רואים אותו הרבה פעמים בתמונות, בטלוויזיה, במקום שנקרא בושר. היא העבירה לאיראן טכנולוגיות מתקדמות בתחום הגרעין, והיא סייעה הרבה מאוד להכשיר דור שלם של מדעני גרעין איראני, מכל הסוגים. אבל יש לי צד שני. כי מאז 1995, ארצות הברית, שראתה סכנה אסטרטגית באפשרות שאיראן תלך לכיוון של נשק גרעיני, הפעילה לחץ מתמיד על רוסיה, קודם כל לא לבנות את הכור הזה, אותו כור כוח בבושר, ולא לבנות כורים נוספים שרוסיה הבטיחה לבנות עבור איראנים אחרי בושר, כורי כוח. בעניין הזה רוסיה לא ויתרה, והכור בבושר הלך ונבנה. אבל צריך לשים לב לעובדה שהכור בבושר היה צריך להסתכל, התחיל לבנות אותו ב-1995-96. בנייתו הייתה אמורה על פי החוזה להסתיים בשנת 2000. אנחנו היום בסוף 2012 ועדיין לא פועל כמו שצריך. הסיבות, כישלון ארגוני, מתחים בין שני הצדדים, חילוקי דעות בין איראן לבין רוסיה, אבל גם חשדות איראניים, או חשדנות איראנית, שבעצם רוסים בכוונה מושכים את הרגליים מהסיפור הזה, מסיבות משלהם. אולי אמריקאים, אולי כסף, אולי סיבות אחרות. אז זה חלק אחד של הסיפור הזה. אבל הסיפור הזה של עסקת הכור הזה בבושר, היו גם חלקים נוספים, הרבה יותר מדאיגים. כי הכור בבושר מדאיג, אבל יש לו קשר עקיף לפיתוח נשק גרעיני. אבל רוסיה התחייבה במסגרת העסקה, אותה עסקה, לספק לאיראן גם שני דברים נוספים, הרבה יותר מטרידים. האחד זה מפעל להעשרת אורניום באמצעות צנטריפוגות. אנחנו היום שומעים זה הרבה מאוד בשנים האחרונות.
והדבר השני, כור מחקר גדול, ששני הדברים האלה יש קשר ישיר לתוכנית גרעין צבאית, לנשק גרעיני. וברית המועצות, צריכה רוסיה הייתה מוכנה לסתק את שניים לאיראן. והאמריקאים עלו על זה. הם פתחו במגעים אינטנסיביים עם רוסיה, ובסוף שכנעו אותה, בתקופת ילצין, לבטל את שתי העסקאות הללו, של כור המחקר ושל מתקן השארת האורנים. ששוב ממחיש את האמביוולנטיות של היחסים הללו. רוצים לספק, רוצים לעזור, מוכנים לעזור, אבל יש גם שיקול אמריקאי בתוך הסיפור הזה. כך שבמקרה הזה, במקרה אחד רוסיה לא ויתרה, במקרה של הכור בבושר, בשני המקרים אחרים כן ויתרה. ויש כאן היבט נוסף, ובזה אנחנו רוצים לסיים את נושא הגרעין, זה נושא הסנקציות על איראן. איראן נתונה לסנקציות קשות בעיקר משנות ה-90, בגלל המעורבות שלה בנושא הגרעין והכוונה שלה, שהיום אין חולקים על כך, להגיע לנשק גרעיני. והמשמעות הייתה שהיה צריך לגייס גם את רוסיה לטובת העניין הזה. כי חלק מהסנקציות הללו, אולי היותר שקשות שביניהן, הן בילטרליות, מצד מדינות שונות במערב, בראשן ארצות הברית, כלפי איראן. אבל חלק מהסנקציות היו רב צדדיות, תוצאה של לחצים והחלטות של מועצת הביטחון. ובעניין הזה האיראנים חטפו שוק. כי בשנים האחרונות, 4 פעמים נפרדות, מועצת הביטחון הצביעה בתמיכת רוסיה, וגם סין צריך לומר, לטובת הטלת סנקציות על איראן. אז נכון שלסנקציות פחות חמורות, והרוסים עשו כמיטב יכולתם לצמצם את הסנקציות הללו, להפעיל סנקציות יותר קלות, פחות חמורות. אבל חשוב גם כעיקרון, וזה מה שהאיראנים הבינו. העיקרון בעצם הטלת הסנקציות, רוסיה הצטרפה לאלה שבאו ואמרו, איראן איננה ממלאת אחרי התחייבויות הבינלאומיות שלה בנושא הגרעין. זו הייתה בעצם המשמעות העיקרית בין האיראנים של הצבעת רוסיה 4 פעמים במועצת הביטחון לטובת הטלת הסנקציות. לא עצם הסנקציות עצמן, ולא העובדה שרוסיה הקלה בהם, אלא העובדה שרוסיה בעצם באה ואמרה, איראן פועלת שלא כהלכה, איראן הולך לכיוון של נשק גרעיני. אני רוצה לומר את השורה התחתונה, בזה אני אסכם את הדברים. כשאני מסתכל על כל יחסי איראן-רוסיה, בעיקר ב-20 השנים האחרונות, מאז המהפך שחל בהם בעקבות השינוי האלה שאמרתי, אלו יחסים קרובים, יש ביניהם הרבה הבנה, הם בנויים על אינטרסים מדיניים משותפים, הם בנויים במידה רבה מאוד על אינטרסים כלכליים משותפים, אותם עסקאות נשק ואותם פרויקטים גרעיניים שווים הרבה מאוד כסף, מיליארדים של דולרים, וזה חשוב לרוסיה, גם חשוב לאיראן. אבל נראה לי שיהיה נכון שלא להגדיר את יחסי איראן-רוסיה כיחסים של בעלות ברית. יחסים קרובים, אבל לא של בעלות ברית. רוסיה מסייעת הרבה לאיראן, אבל היא לא מחויבת לבוא לעזרת איראן אם איראן תהיה במצב של מצוקה. איראן מדגישה יותר את הצד הצבאי, את הצד שלה, את הצורך לצמצם את השפעת ארצות הברית במזרח התיכון. את הצד האסטרטגי. זה פחות חשוב לרוסיה. רוסיה פחות מדגישה את הצד הזה לפי הבנתי. הייתה תקופה אפילו שישים איראנים דיברו בגלוי על הצורך, העניין שלהם בברית צבאית בין איראן לבין רוסיה, מה שלא קרה ביום. ואיראן רוצה להפיק הרבה תועלת מהתחום הזה, מהברית הזאת, מהקשר הזה, לא הברית, הקשר הזה, גם בתחום הספקת הנשק, גם בתחום פעולה משותפת נגד גורמים עוינים, נגד גורמים מתחרים. רוסיה לא תמיד משתפת פעולה. כי הסיבה היא שלרוסיה יש גם שיקולים אחרים, יש גם אינטרסים אחרים במזרח התיכון. האינטרס האמריקאי חשוב מאוד לרוסיה, האינטרס האירופי חשוב מאוד לרוסיה, יש לה גם אינטרסים שונים במזרח התיכון מאלה של איראן. היא לא שותפה להרבה מהשאיפות של איראן במזרח התיכון. היא איננה תומכת, לפחות לא מעשית, בשאיפה של איראן להגיע לנשק גרעיני. רוסיה באה ואומרת במפורש, אנחנו נגד השגת נשק גרעיני על ידי איראן. ובסוף, גם רוסיה רחוקה מהעמדה של איראן כלפי ישראל. עד כאן, תודה רבה לכם. אנחנו נתפזר עכשיו וניפגש שוב ב-14:10 אחרי הפסקת הצהריים. תודה לכם. אני לא בטוח שיש.